אם הם יוכלו יפה, תתני להם את זה בתור קימוח. תגידי, מצאתם את המפתחות שחיפשתם? איזה מפתחות? בשביל זה החלפתם מנעולים, לא? לא. כאילו, החלפנו, אבל זה היה בשביל... את חושבת שנולדתי אתמול? תקשיבי, אילנה, אני באמת לא יכולה לספר לך עכשיו. וזה לא שאני לא סומכת עלייך, אבל תאמיני לי, זה בשביל לשחרר את אבא. טוב. אם זה בשביל בנדה, אני לא אומרת כלום. את בטח יודעת שאת הבת שלי אצלו. מה? את הבת שהייתה על המפתח? אבא שלך עזב כל כך מהר, ואני לא הספקתי לקנות לו כלום, ורציתי לתת לו משהו למזל. אז אם זה מה שאת מחפשת, זה אצלו. תודה, אילנוש. ויגי, את בבית? היי, רחלי. היי. אחותי כאן? לא, בדיוק שמה את הילדים אצל אילנה. הכל בסדר? כן, בטח. הנה, אני חייב לדבר איתך. לא עכשיו. ביקי, תקשיבי, יש משהו שאת חייבת לדעת. תקשיבי, מצאתי את הטבעת השביעית, אני חייבת ללכת לספר לי איתן. ביקי! נו, מה יש לך? תעמדי שנייה ותקשיבי לי, אוקיי? נו? לא כאן. מה? נורמלית, את לא יכולה לחכות שתי דקות שאני אדבר איתה? ממש לא, ואסור לו לדעת על הטבעת. מה? תנסי ותגידי ללוש לבוא כאן.